אנחנו לא יכולים להמשיך כרגיל. להכניס מקל לרקטום של בן אדם, זה לגיטימי? כן, אם הוא נוח'בה, הכל לגיטימי לעשות לו. הכל. הכל. זה מה שרציתי. הכל, האנשים האלה, אתה יודע מה עשו? יש דברים שלא עושים. אני לא יודע אם יודעים, אבל יש אירוע כרגע בשדה תימן, שמשטרה צבאית הגיעו לעצור חיילים ששמרו על מחבלי נוח'בה, כנראה בגלל איזה שהם טענות של יחס למחבלי נוח'בה, ויש שם אירוע של התבצרות וכולי. טרלול שהמדינה שלנו נכנסת אליו סביב הסיפור הזה הוא מטורף, וצריך להפסיק אותו, ואני חושב שצריך פה לתת דוגמה אישית, ואני אומר עכשיו, ואני קורא לחברי הקואליציה לעשות כמוני, אני קם, ואני יוצא מפה, ואני לא הולך להצביע יותר על שום דבר, עד שהסיפור הזה והטרלול הזה, שיש מי שבפרקליטות חושב שאפשר לבוא ולעצור חיילים על דברים שעושים למחבלי נוח'בה, לא נגמר, אוקיי? ואני מאוד מבקש, ואני חושב שחבריי בקואליציה טוב יעשו, אם יעשו כמוני. אנחנו לא יכולים להמשיך כרגיל. להכניס מקל לרקטום של בן אדם, זה לגיטימי? כן, אם הוא נוח'בה, הכל לגיטימי לעשות לו. הכל. הכל. זה מה שרציתי. הכל, האנשים האלה, אתה יודע מה עשו? יש דברים שלא עושים.